חברים, ברוכים הבאים למסלול שונית. הפעם אנחנו בים המלח, המקום נמוך בעולם, נכון מאוד. הפעם אנחנו נאיר את היעד שלנו באור קצת שונה. המסלול שלנו הפעם יהיה בסימן הבולענים. זו תופעה שהפכה להיות קצת סימן שאלה באזור הזה. מי הם הבולענים? מה הם הבולענים? לאן הם הולכים? מאין הם באים? הצטרפו אליי למסע מיוחד במקום המיוחד ביותר. אחריי! היי, אני נמצאת כאן בעין גדי עם גבי ועם סויה הנמרה. איפה אנחנו מוצאים בולענים? אני לא כל כך ממליץ להתקרב לאזור הזה. אם את רוצה למות, אז זה האזור. טוב, אז תודה גבי. קאט, מה קורה? אתם קלטתם את זה? הוא נעלם? עזבו אותו, בואו נמצא אנשים בחוף, כל מיני, בואו נמצא מטיילים. הם בטוח ידעו להגיד לנו. יש אזורים שגם מסומנים שאפשר לשים לב אליהם ואז לא להתקרב לבולען, כי בולען זה דבר מסוכן. אז אני יכולה כאילו להסתכל על השלטים פשוט ללכת לפי השלטים, לעקוב אחריהם. אנחנו יכולים לשמוע את פכפוך הנחלים, את השקט הזה, מול ההתרגשות הגדולה שלי, ואנחנו יכולים לצאת לדרך. שונית? מה קורה? מה קורה? אני צריכה כבר קאט, אני כבר כמו מטומטמת אני מתחילה לדבר. איפה הממית שלכם? איפה? הוא לא הלך לשירותים. לא יודע, היא כבר חצי שעה כאילו לא פה, לא שמת לב? חצי שעה? כן. טוב, תקשיבו, בואו נלך צלם וואו. שעה, אחר כך. תגידי, את קלטת מה שהולך פה עכשיו? תביא לי את הדבר הזה. תביא לי את האוזניות. לא איך יקרו את האוזניות? קח עכשיו את המצלמה. שי, קח עכשיו את המצלמה. אני לא צלם! תיקח את המצלמה עכשיו. אתה לא מבין שאנחנו נבחרנו? אנחנו נהיה אלה שנגלה את הבולענים. אנחנו נירשם בדפי ההיסטוריה. תגידי, את שומעת את עצמך? חוף איתי. שלום. אני צריכה מסוק. סליחה? תהיה איתי רגע. הלכתי לחפש בולענים. סבבה? בולענים? כן, אנחנו לא, נורא אני מהר. בא לחדר אוכל, אני מת לבלוע איזה משהו. שמעת את זה? איפה החדר אוכל? אחי, איפה הייתם? תגידו לי. תראו כמה בולענים יש פה. אתה לא מצלם. מה אתה מצלם?